עכשיו! יורדת! היא עכשיו יורדת! אנחנו עכשיו פה! אנחנו עכשיו בהילל יפה! בוער! הנה זה קורה. אבל מה? לאן אתה בורח? נו, אבל אתה חייב לעזור לעשות סיבוב, לאוטו! אם האוטו נמצא לבית חולים לאוטו ילדה, נו! אבל אתה חייב לעזור לי, נו! בחייך, אתה לא מבין! אני חייב... אבל אני חייב שתעזור לי! לא, אבל תבוא איתי באוטו! ואני אוכל לנסוע לראות בבית חולים! אתה לא מבין! אל תיגע בי! אתה לא מבין! אל תיגע בי! אתה לא מבין! אל תיגע בי! אתה חייב לעזור לי! אנחנו נסוע ביחד לבית חולים! אל תיגע בי! תקשיב רגע, אנחנו חייבים לנסוע לבית חולים! היא עוללת עכשיו, אתה חייב לעזור לי! תקשיב! אבל תקשיב! אתה חייב לעזור לי! אבל אתה לא מבין! אבל תקשיב רגע! אתה לא מבין! אל תיגע בי! תקשיב! ורגע! אתה בא איתי! אתה בא איתי! אחי! אתה לא תרחק ממנה, אני נשאר בשביל. קח את האוטו וברח, נו. אתה לא מתרחק? שעתיים אנחנו חוזרים! נו מה קרה לך? אבל תקשיב! אתה מוכן לא לגעת בי! אבל תקשיב! אתה חייב לעזור לי! אני מקשיב לך, תעזוב אותי! אבל לא, זה לא עוזר לי! אנחנו חייבים לספור! אתה חייב לספור איתי, אתה לא מבין את זה! אנחנו ניסע ביחד! תקשיב, אנחנו ניסע ביחד! נו, תיסע כבר! תפתח את האוטו כבר! אני רוצה לנסוע! אתה חייב לעזור לי! בעזרת השם.